היי לכולם, ברוכים הבאים לעוד סרטון שלי, לי קוראים אלון אלוש, והיום סרטון מיוחד. Uh, אני פרסמתי פוסט, uh, שמנוגע למה שאני עושה בחיים, שזה להיות uh, מתכנת, טים לידר, אחד שמוביל uh, פרויקטים גדולים uh, בתחום הווב והתכנות. יש הייפ מאוד גדול להיכנס uh, להייטק, במיוחד בשלב הזה שאנחנו נמצאים בחיים עם כל הבלאגנים של הקורונה, שאנשים התחילו ללמוד מהבית, והרבה מכללות צצו והתחילו uh, לתת uh, לימודים שקשורים לתחום הזה, וכן ירבו, כי חסר מאוד uh, הרבה מתכנתים ומתכנתות ש... ייכנסו לתחום הזה בארץ, ויש תמיד מקום לכולם. אז שאלו אותי כל מיני שאלות, כי אני ביקשתי מאנשים בעצם לרשום לי שאלות במטרה שאני אעזור להם. אז אני מתחיל פה עם השאלה הראשונה. ככה, היי, קודם כל תודה רבה שאתה מציע את עצמך ככה לשאלות, במובן מאליו. בכל מקרה רציתי לדעת האם היית שוקל או אפילו מסכים להעסיק אדם שלמד הנדסת תעשייה וניהול לתפקיד שמפתח תוכנה. שאלה שהיא טובה, ועכשיו השאלה, הפולו-אפ שלי על הדבר הזה, האם אה, אה, יש, יש לך מושג ב, ב, בתכנות, שזאת כאילו שאלה מאוד חשובה שלא ציינת פה, אה, וברמת העיקרון, אני כן הייתי מעדיף בן אדם שלמד תכנות, או מישהו שהתנסה בתכנות, דרך אגב, אני פונה פה בלשון זכר, אבל זה אה, נקבה בהתאם, יש מקום שווה לכולם בשוויון מוחלט, כמובן. אז אני באמת חושב שזה לא משנה מאיזה תחום הגעת, זה יותר קשור האם יש לך ניסיון בתכנות. ואם אין לך, אז שווה ללמוד. ומן הסתם להקים פרויקט דוגמה אישי, על מנת לעשות את זה. האם יש לך סיכוי? כן. יש סיכוי לכולם, uh, הכל תלוי ברמת המסוגלות של כמה אפשר ללמוד ולעשות בתחום. אוקיי, uh, okay, שאלה הבאה. שאלת השאלות רושמים לי פה, תואר במדעי המחשב או שבאמת מעסיקים רוצים ל... לראות פרקטיות ומספיק קורס במכללה כמו וכדומה להם, אני מדבר על מקצועות כמו מתכנת אפליקציות סלאש פול סטאק. אז התשובה שלי מאוד ברורה בנושא, אני לא למדתי באוניברסיטה, אין לי מושג, אני למדתי... עם עצמי לתכנת, אני ממש קראתי ספרים, אני קצת מחליש את האור כי זה קצת חזק לי מדי, אוקיי, סבבה. אז אה, אני פשוט קראתי הרבה אה, ספרים, ישבתי בבית במשך שנה שלמה לפני אה, 16 שנה, משהו כזה, ופשוט חרשתי ספרים שקשורים לתכנות, לא היה אז את גוגל כמו היום ואת כל המכללות ויודמי בצורה כזאתי, זה היה ממש אני והספרים, וזה היה מאוד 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 קשה. אבל עשיתי את זה, התחלתי ללמוד PHP ומשם JavaScript וWeb ובאתי בכלל מג... מגרפיקה וזה היה קשוח, אבל בסוף עשיתי את זה לבד, אמרתי לעצמי, אוקיי, אני אשב בבית במשך שנה, אני אלמד את התחום הזה ואז אני אבנה איזה כמה פרויקטים כדי להראות אותם אה, קדימה למעסיקים וברעיונות. וזה בסוף עבד, זה לא עבד בראשון ולא בשני ואני רציתי גם אפילו לנקות רצפות, העיקר לעשות דברים כדי להיות מתכנת. בסוף עשיתי את זה בגלל שבעצם הקמתי כמה דברים, הרמתי אפליקציה ל-iOS ובניתי כל מיני אתרים מסוימים והם גם לא היו סופר מתוחכמים אבל הראתי את האש בעיניים ואת המסוגלות וזה מה שחשוב לפי דעתי. אה, וואי, יש לי עשר תגובות רק לשאלה הזאת והרבה אנשים הגיבו פה. אה, אני לא אכנס לזה יותר כי אני רוצה להמשיך עם עוד שאלות. אוקיי, אז נושאים לי פה היי, תודה על היוזמה תואר במדעי המחשב, אמנם במכללה, עד כמה הממוצע יהיה קריטי? האם יש היבטים נוספים שמסתכלים עליהם? אה, אוקיי, אז ככה. יש מקום לכולם. כלומר, גם אנשים כמוני שלא למדו מדעי המחשב, יש להם מקום בתעשייה, וגם צריך אנשים שכן לומדים מדעי המחשב, לדברים שהם קשורים אולי למתמטיקה, אלגוריתמיקה ודברים כאלה. זה לא אומר שאני לא יודע את הדברים האלה, זה פשוט אומר שאין לי הסמכה דה פקטו אקדמית לדבר הזה. אני ביום יום שלי פותח אה, אה, הרבה ספרים שקשורים למתמטיקה ואלגוריתמיקה אה, לכל מיני אנליטיקות או כל מיני דברים שאני מנסה לחשב שאני צריך לעשות אותם בביג דאטה, בביג דאטה לצורך העניין. אף אחד לא לימד אותי את זה, למדתי את זה לבד, אבל כן יש מקום להרבה אנשים בתחום, ואם הממוצע קריטי, אני חושב שהבן אדם, ו, ואם הוא רואה את עצמו כממוצע זה קריטי, כלומר... אף אחד לא מסתכל על הציון, כשאתה בא לרעיון עבודה, מסתכלים על האישיות שלך, לפחות ממה שאני יודע, מסתכלים על האישיות שלך, על מי שאתה. הממוצע ציונים הוא לא כזה משנה ברגע שרואים בן אדם שהוא מספיק חכם, מספיק יודע, מספיק רוצה לדעת, שזה הדברים הכי חשובים שצריכים להיות אצל בן אדם. ושמו גם דגש פה, כמובן בשנה שנתיים הראשונות, אחרי התואר, כשעוד אין ניסיון. כשאין ניסיון, בונים פרויקטים אישיים, זה מה שאני ממליץ. כמה שיותר פרויקטים, פרויקטים, פרויקטים. לחשוב על כל מיני דברים שאפשר לעשות עליהם פרויקטים ולעשות אותם. אוקיי, okay. שואלים אותי איך אני מעדיף את הקפה של הבוקר. אני בבוקר שותה, אני קם בדרך כלל בשש ב-6.30, 07, אני שותה הפוך אה, גדול, בדרך כלל בחוץ, או במכונת קפה שלי, ועד עד 12 אני שותה לפחות עוד שני כוסות קפה נמס אחרי זה. אז אני שותה בערך איזה ארבע, חמש כוסות ביום. בבוקר אני מעדיף הפוך גדול. אוקיי, <laughs> okay, שאלה הבאה. מה ההחלטה הכי חכמה ולא טריוויאלית שעשית בקריירה? אוקיי, okay. אז לפני שבכלל הייתי מתכנת, הייתי אר-דירקטור uh, ומעצב גרפי, עבדתי גם בפרילנס וגם עבדתי ברשת uh, בתי קפה מאוד גדולה שהייתה אז בזמנו, אני מדבר איתכם לפני uh, המון המון שנים אחורה, וזה היה, ההחלטה הכי חכמה שלי הייתה בעצם להבין שאם... אני עובד בתחום מסוים ואני אוהב אותו, אבל מיציתי אותו, אין לי סיבה להמשיך להילחם, אלא פשוט לעבור לדבר הבא. וכשהבנתי שמעיצוב, ופתאום נכנסתי לעיצוב אתרים, שפתאום גם תכנות זה מה שמעניין אותי, כי תמיד רציתי לעשות את זה בעצמי, אז כל הכוח שהיה לי, בעצם העברתי את זה קדימה. אז פתאום יצא לי מצב לעבוד ב באמת בכמה אתרים מאוד מאוד גדולים, שפשוט לא בא לי לדבר על זה, אבל באמת, יש לי לינקדאין, אפשר להיכנס לראות. Um, ו ובעצם כל פעם התחלתי לעשות עוד קצת תכנות, ועוד קצת תכנות, ועוד, ועוד פרויקטים אישיים, ככה יותר ויותר, ואז החלטה הכי חרמה שהייתה לי זה בעצם לעבור מעיצוב uh, לתחום התכנות, ובעיצוב הגעתי מאוד רחוק, כאילו עבדתי בסופו של דבר בטלוויזיה, בתור ארד-דירקטור במחלקת דיגיטל, וזה היה ממש ממש כיף, ושם אני חושב שהגעתי למיצוי המקצועי שלי שמה, ומאז אני נמצא בתכנות ואני לא מסתכל אחורה. אוקיי, איזה ניואנסים קטנים בפרויקטים שהגישו מועמדים, מועמדים גרמו לך לרצות שהם יעבדו אצלך? אני חושב שזה בעיקר האנשים האלה שנותנים את האקסטרה. כל בן אדם שמראיין יש לו את האקסטרה שלו, אצלי זה מתבטא ב... בזה שאפילו אם הקוד לא עבד. בסופו של דבר, אני ראיתי שם אה, המון יכולות שמכסות עוד דברים. כלומר, לא רק איזה קובץ JavaScript, אלא בוא נעשה אותו בטייפסקריפט, ובוא נוסיף לו גם אימג של דוקר, ו-on the fly, כשאני מרים את הדוקר, אז גם נוצר לי דאטאבייס, אה, או שאם אני נותן פרויקט שהוא front end אז אני רואה את היכולות מתבטאות בפרונט שגם חשבו על המובייל מבלי שציינתי. בעיקר אנשים שמגדילים ראש, כי כן, אני תמיד אומר כזה דבר, יש הרבה מתכנתים ומתכנתות בחוץ, אבל מתכנתים ומתכנת זה אנשים שבאמת אוהבים את זה ועושים את זה לא רק כי הם מנסים להתקבל לעבודה ולהרוויח כסף, אלא הם באמת אוהבים את מה שהם עושים. אוקיי, איך נראה תיק עבודות, קובץ וורד או פורמט אחר? אני אישית עושה את הקורות חיים שלי ב-PDF. אני מאוד מפרט ונכנס לדברים שאני רושם. אני בדרך כלל רושם תקציר בהתחלה וגם cover letter, שזה מכתב מקדים כשאני מחפש עבודה. מאוד מאוד חשוב לי... להראות למקום שאני מכיר את המקום, שאני מכיר את האנשים, שאני יודע לאיזה חברה אני רוצה להיכנס. לא סתם לשלוח קורות חיים, זה לא עובד, חברים. ברגע שרואים שאתם שולחים סתם קורות חיים, זה מאוד נראה ליין. אז הייתי אומר שאם אתם ניגשים לפול סטאק, או לפרונטנד, או לבקאנד, או ללא יודע מה, כל מקצוע אחר, לא משנה אפילו באיזה תחום. תדעו שאתם צריכים להתאים את הקורות חיים שלכם בדיוק למה שצריך, כי בסופו של יום, שכשאני פותח קורות חיים, אני רוצה לראות משהו שבאמת מדבר על התפקיד שאליו אני בעצם אה, מפנה את, ה... את המועמדות. אורייט, right. איך למען השם מתגברים על חוסר הניסיון כדי להגיע למשרות פיתוח? אוקיי, okay. אז כשאני... חיפשתי עבודה בתור מפתח, היה לי כל מיני פרויקטים אישיים. אחד מהם היה אפליקציה בזמנו שהייתה קשורה לבילויים בעיר. כלומר, כל מה שקשור למסעדות, או איזה תוכנית טלוויזיה טובה יש, וה, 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 והאפליקציה את, היא, היא עצמה התבטאה בזה שהיה כפתור אחד אדום גדול, שברגע שאתה לוחץ עליו הוא כמו רולטה, מגריל לך את הדבר שהכי קרוב אליך, ואז נותן לך את הפרטים על האירוע, אם זה טלוויזיה, משהו בטלוויזיה, או אם זה משהו בחוץ. וזה עזר לי להיכנס למקומות, וגם בניתי מערכת של כרטיסים, של איבנטים כאלה, שגם uh, כל מיני אירועים מסוימים שקורים, אז גם אפשר לעשות כרטוס דרכה, וזה גם משהו שמודקנה לי כרטיס כניסה uh, למשרה הראשונה שלי. זה מה שאני עשיתי, זה היה בעיקר להראות יכולות, וזה עבד לי, uh, אחרי כמה וכמה ניסיונות, שאמרתי לעצמי שאני לא נכשל ואני לוקח את זה באיזי. אוקיי, האם יש יתרון כלשהו לתואר במתמטיקה uh, שימושית? איך אפשר למנף את התחום... אה, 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 שנייה, נקרא את זה מהתחלה. האם יש יתרון כלשהו לתואר במתמטיקה שימושית? איך אפשר למנף את זה בתחום פיתוח, התוכנה, בפרט או בהייטק? אם אתם אוהבים מתמטיקה, שתלמדו מתמטיקה, לא חסר מקצועות שצריכים מתמטיקה. יותר מזה, אני לא יכול כל כך לייעץ. זה לפחות. אוקיי, מה היית לומד היום אם היית מתחיל מההתחלה? תודה רבה מראש. אוקיי, אז... אם הייתי לומד היום מראש, אני חושב שהייתי, אני אישית, הייתי משקיע יותר בפרונט-אנד. יש בזה המון עבודה. הפרונט-אנד מאוד התפתח בשנים האחרונות. צריך לעמוד המון בקצב של ספרינטים בכל מה שקורה ומתפתח בשוק הזה. המון דפדפנים, כמובן שכרום הוא אחד הכי גדולים שיש. וכל הצוגות מסכים... אני זוכר שהייתי בין הראשונים שהקימו אתר אינטרנט אה, אה, במובייל לחברת אה, רשת בתי קפה מאוד גדולה וזה היה אה, מאוד מייגע, אבל מאוד פשוט כי היה רק אה, אייפון 3 נראה לי ואנדרואיד גם היה גם בחיתולים שלו בזמנו אז זה היה די פשוט לעשות את זה כי היה תמיד פיקס גודל אחד 320 על 480 וזהו אה, וזה עבד, וזה עבד טוב אבל מאז יש אין ספור מסכים, אין ספור גדלים, אין ספור סוגים של לפתח ופרמורקים אז אני הייתי מאוד ממליץ ללכת על כיוון הפרונט-אנד בתור התחלה, בק-אנד יעשה הרבה יותר אה, חיים קלים ברגע שלומדים את הפרונט-אנד ויודעים איך לעשות רפרזנטציה למסך, ככה לפחות אני מאמין. יש אנשים שיגידו אחרת. אה, עם אילו אתגרים אתה מתמודד בשגרה כמנהל, אה, בעיקר אישיים ותקשורת והנאה של עובדים, אני חושב ששם זה הדגש הכי גדול. Uh, תמיד חשבתי שאני הביג בוס שנכנס וכולם עושים את מה שהוא אומר, זה מה זה לא עובד ככה, אולי בצבא אבל לא בחיים המקצועיים בחוץ. Uh, צריך לדעת איך לדבר עם אנשים, איך להיות קרוב אליהם, איך לגרום להם להרגיש uh, uh, שאתה אתה, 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 אתה יותר חבר מנהל ואתה רוצה לטובתם ואתה רוצה שהם יתפתחו, כי היום פיתוח אישי של הבן אדם זה הדבר הכי חשוב, אז אני באמת חושב שמנהל טוב זה חבר טוב בעבודה שמקשיב ויודע גם למנף את העובדים שלו למקום שהם באמת מרגישים את האימפקט כי ברגע שאתה מגיע לזה, את, הם ייתנו לך את, את, את כל מה שיש להם. ו, ובהתחלה לא עשיתי את זה וזה היה מאוד קשה, אבל בסוף הצלחתי להגיע לזה כי אמרתי וואלה, אני חייב להשתנות וכשעשיתי את השינוי הזה הבנתי כמה שלהיות חבר שלהם ולאהוב אותם כמו משפחה זה הדבר הכי חשוב. אוקיי, okay. uh, אני בוגר uh, פוסטק של uh, מקום שלמדתי בו, נרשמתי לתואר במדעי המחשב, במסלול ערב, במטרה uh, לשלב קריירה בתחום כמה שיותר מהר, במיידי. אני מחפש משרות כל הזמן ומוצא רק משרות שדרושות ניסיון. איפה אני מוצא בלי דרישות ניסיון? נראה שהתעשייה לא מחפשת להשיג חבר'ה כאלה. Uh, אז ככה, אז גם אני הייתי בהתחלה בן אדם בלי ניסיון, וגם אז uh, חיפשו רק משרות עם ניסיון, אבל זה לא נכון. כי אני לדוגמה יכול להגיד לכם שאני עכשיו העסקתי בן אדם שסיים לימודים ממש כמה חודשים אחרי שהוא סיים את הלימודים שלו גם במכללה פרטית ולא היה לו כמעט ניסיון אבל נוד אהבתי את זה שהייתה לי היכרות מוקדמת איתו אבל הוא היה בכלל מעצב ומאוד אהבתי את זה שהוא הלך ועצר את החיים והלך ללמוד והלך וניסה ולא אסמך היכרות המוקדמת שלי איתו זה מה שהקנה לו את הכרטיס כניסה לעבוד אצלי בצוות. אני נתתי לו אפילו יותר קושי במבחנים וקושי ברעיונות שלו כדי לראות עד כמה הבן אדם באמת יכול לעמוד בלחץ, יכול לעמוד בללמוד, בלספוג דברים הוא עמד בזה בגבורה, ורוב הסיכויים שאולי הוא גם לא היה עומד בזה אם הוא לא היה בן אדם שמתאים לזה. וגם היום הוא חווה המון קשיים בתחום, כי הוא לומד, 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 אבל הוא בא בלי שום ניסיון. הוא ישב מעצמו ובנה כל מיני פרויקטים. <אנ> שמאוד מאוד אהבתי, שלא אני עזרתי לו ולא אף אחד אחר, והוא עושה אותם עם הראש שלו. הוא עשה עוד כמה פרויקטים עם עוד אנשים, שזה רשוי לה לעבוד בצוות, שזה היה מצוין. והמבחנים שאני נתתי לו, היו מבחנים שהוא שאל לפחות את השאלות הנכונות, גם אם הוא לא ידע, וזה הכניס אותו לעבוד בסוף. וזה הדבר הכי חשוב, שהיום, ביום-יום שאני מדבר איתו, הוא כן יודע להניע את עצמו קדימה וללמוד, לרשום את הכל באופן מסודר, זה דברים שמאוד חשובים. שאלה הבאה. Uh, תהליך פיתוח, איך הוא מתחיל? הכוונה לא רק לקוד, אלא לכל התהליך עצמו. Uh, אפשר לדבר על זה שנים <laughs> קדימה ולעשות על זה קורסים על הדבר הזה, אבל תהליך פיתוח <laughs> בסופו של יום מתחיל מזה שחברה יודעת לאיפה היא הולכת, uh, היא מביאה איש פרודקט שבעצם מאפיין את זה ביחד עם, עם המנהלים, ומשם זה עובר למתכלתים שמפרקים את זה למשימות טכניות, uh, בונים ספרינטים, שזה בעצם מקצבים של שלושה, או שבועיים, בין שבועיים לשלושה, של משימות שעושים כדי להגיע ל-MVP, שזה הגרסה הראשונית. עושים מקצים של באגים עם ה-QA, עושים קוד ריוויו לקוד שכותבים, מעלים את זה, רואים אם זה עובד, אם זה לא עובד, אז משנים טיפה וטוויקים, זה בערך, בגדול, יש לזה הרבה יותר בעולם הזה, אבל אם תרצו, אני גם אעשה את זה בהרחבה, אם תרצו. סרטונים שגם מדברים על זה, אני אעשה את זה סרטונים, אין לי בעיה. אוקיי, האם להנדסאי תוכנה ללא ניסיון יש סיכוי להתקבל למשרה שמבקשים בתואר ראשון? אין לי מושג. אין לי מושג, סורי. הלוואי והייתי יכול לעזור, באמת. על מה להתעקש בחוזה עבודה? על מה כן אפשר לבוא במשא ומתן כג'וניור? אוקיי, אני כג'וניור חיפשתי רק לעבוד, שיתכנו אותי כמה שיותר, שיעשו איתי. מה שהם רוצים, כמה שהם רוצים, העיקר שאני יודע שבשנה הראשונה, שהיא השנה הכי קריטית שלי, אני יוצא עם ניסיון, עם הרבה חוסר שינה, אבל עם ניסיון מקצועי רב. אז אני חושב שהייתי מתפשר על משכורת, הייתי מתפשר על תנאים, במיוחד כג'וניורים, במיוחד אם זה בשנה הראשונה או השנייה, ופשוט הייתי מחפש להפוך להיות הכי טוב בתחומי שאני יכול להיות, כי אחרי שנתיים הגמול בסוף יבוא. אולי לא מהחברה הזאתי, אולי מחברה אחרת, אבל זה בסוף קורה כשאתה בא מספיק אה, עם ניסיון ועם ידע ואתה מראה את כל מה שעשית, זה בסוף קורה. צריך להיות חזקים ולא להתפשר על הדברים האלה. כסף זה לא המהות של המשרה, זה לא המהות של להיות מפתח full stack, front end, back end, devops, לא משנה. זה משהו שאני אוהב לעשות, זה משהו שאנשים אוהבים לעשות. אה, אה, אז בחוזה, בהתחלה כג'וניור, הייתי רוצה ללכת למקום שאני יודע שהוא גם המקום הנכון שלי. שאני יודע שאני נכנס לתפקיד, שזה מה שאני הולך לעשות. לא פתאום אמרו לי אני הולך להיות back ונותנים לי משימות front אלא ממש ממש לשאול את השאלות הקשות האלה בהתחלה, ולא להתבייש. אתם צריכים להבין, לא צריך לחייך. חיוך לא מקנה לכם להיכנס למקום עבודה. להיות הבן אדם הנכון, בזמן הנכון, במקום הנכון, ולשאול את השאלות הנכונות והקשות, זה מה שנותן לכם להיכנס למקום שאתם באמת תמצאו את עצמכם. זה על רגל אחת לפחות. אוקיי, אלון, איך היה לעבוד? פייפל, לא עבדתי בפייפל, סורי. אוקיי, uh, okay. איך מתקבלים לחברות uh, גדולות ואיך אתה מוכיח מעבר נכון, מעבר נכון בין טכנולוגיות ומה פרויקטי פורטפוליו, uh, מה אתה מצפה מהמועדת ברעיון? אוקיי, okay. אני לא מצפה ליותר מדי מבן אדם ברעיון אם הוא ג'וניור לפחות. אני מצפה לראות שיש לו לפחות איזה כמה פרויקטים שהוא עשה בעצמו. לא חייב להיות דברים גדולים. אז זה צריך להיות דברים שהם על גבול הטוב, שכל מיני אולי אתרים קטנים, מצ'וקמקים, להראות שהוא יודע לעבוד עם, אפשר לעבוד עם הקלאוד לדוגמה, עם פיירבייס, או עם ג'י קלאוד, או עם AWS או whatever, בעיקר להראות יכולות שיודעים לעבוד קצת עם הענן, שיודעים לעבוד עם ה CSS, HTML, לראות את הדברים האלה, לראות שיש יכולות מסוימות, יכולות של גיט, או דברים כאלה, זה לא צריך להיות בעננים. רוב הדברים גם ככה לומדים שנכנסים לחברה, ואז יש כל מיני uh, guidelines uh, שעובדים לפיו, אז צריך לפחות להראות את היכולות האלה. Um, אני כן, אני מדגיש ואומר תמיד שטייפ סקריפט מבחינתי זה דבר שהוא היום לי, לי מאוד מנדטורי. אני מאוד יהיה קשה היום לכתוב JavaScript ונילה, uh, um, בגלל היכולות שיש ל סקריפט להשלים לי את הקוד, לבדוק אותי, um, יש כאלה שהתנגדו. אני חסיד של טייפ סקריפט, גם בריאקט וגם בבקאנד. <אנ> זה מה שאני אוהב בעיקר. Okay. אוקיי, <אנ> מה זה console.writeline? <אנ> לא יודע, אין לי מושג. יש console.log, table, error, warning, warning, warning לא זוכר. <אנ> writeline, אני לא יודע גם באיזה הקשר, כאילו הקשר של... I don't know, sorry, עברה וערכותי לעזור. Uh, נתחקר את זה. Uh, טוב, נראה לי שזה השאלות. היו עוד כמה שאלות בפרטי ששלחו לי, אני אעשה על זה גם סרטון, כי אני רואה שהסרטון הזה באמת מתעכב. מתעכב, ההפך הוא מתארך, שזה טוב. אז uh, <laughs> הבטחתי לעשות סרטון, הנה עשיתי אותו. אם יש לכם עוד שאלות שאתם רוצים לשאול אותי, אתם מוזמנים להשאיר תגובות לסרטון הזה, או לשאול אותי uh, ב, ב, ב... לא יודע מה, בקבוצות של ה... Uh, ש... שיש בפייסבוק או וואטאבר, לא חסר לה... להגיע לבן אדם היום. אני אשמח לעשות עוד סרטונים כאלה, אם יש לכם עוד שאלות, עוד דברים שאתם רוצים לדעת, תמיד פה בשבילכם, בשמחה רבה ובאמת עם רצון רב לעזור לכולם ולתמוך באנשים ולגרום ולז... להם להצליח כמה שיותר בתעשייה הזאת לי קוראים אלון אלוש, אני מקווה שעזרתי לכם, נתראה בסרטון הבא, יאללה ביי.